מסכת תענית דף כ"ב, אנחנו מתחילים עם סייעתא דשמיא בדף כ"ב עמוד א', בשורה הרחבה הראשונה, באמצע השורה, כחלשה דעתי דרבה משום דאביי. כדי להבין את זה, אנחנו למדנו בשיעור הקודם, שלאבא אומנה היו כל בוקר שולחים לו פריסת שלום משמי. לאביי כל ערב שבת היו שולחים לו פריסת שלום, אמרו לו שבת שלום. לרבה היו כל ערב יום הכיפורים. אז אנחנו אמרנו בהתחלה, כחל שדעתי דאביי, מזה שאבא אומנה מקבל כל יום וכל יום פעם השבוע, אמרו לו שהוא בן אדם גדול והוא מקפיד מאוד גם כן על צניעות ומפרנס את אנשים ועושה צדקות והכל. אבל עכשיו הגמרא אומרת, כחל שדעתי דרבה משום דאביי, כי אביי מקבל פעם בשבוע, והוא הרבה מקבל רק פעם בערב יום כיפור. אמרו לו, מסתייך דקה מגנת כולה ככה. הכוונה, מספיק לך שאתה מגן על כל העיר, על כל הכרח. זאת אומרת, זה קצת יותר גדול מעיר. אומרת הגמרא, רבו כחוזה היה משכיח בשוק הדבי לפט. רבו כחוזה היה נמצא במקום שנקרא שוק, במקום שנקרא לפט. המשכיח אליהו גבי, שם אליהו הנביא היה פוגש אותו כל הזמן. כיף ככה להפגוש אליהו הנביא בשוק. ככה לזה כוס בירה. אמר לה, איקה בהי שוק הבר על מדעתי. וכי יש בשוק הזה בין עולם הבא? מה זה בין עולם הבא? הכל ישראל שהחלק לעולם הבא. מה זה כאן בין עולם הבא? אז פעם שמעתי אחד מהרב, איך קוראו לו? מהרב רובינשטיין, לא זוכר את הרב הזה, הרב המפורסם, התחיל בראש. אז הוא אמר ככה, אז הוא אמר שאתה מגיע לארצות הברית, אתה עובר את הקסטם, אתה ישראלי, אתה מראה ויזה, כן, אז למה אתה באת לפה, מה עשית, וזה, הכל טוב ויפה. אתה מגיע עם פספורט אמריקאי, מה אומרים לך? ברוך הבא הביתה, Welcome home. בין עולם הבא, אתה מראה, גם הישראלי וגם האמריקאים מגיעים לשם, כאן זה הבית שלך, אתה הבן של המקום, שם זה לא, זה הרגשה אחרת לגמרי. אבל יש עוד הרבה עומק בדבר. אומרת הגמרא, לא. אומר, אין כאן בן עולם הבא, אין כאן בן אדם שירגיש בנוח בעולם הבא. זה כמו שאינסטלטור מגיע לחתונה, אז הוא לובש חליפה ועניבה, ואתה יודע, זה לא, אתה יודע, רואים עדיין את הג'יפה על הידיים שלו, אתה יודע, כל מחוספס, לא מתאים לו הדבר הזה. אמר לו, דאחי באחי, חזה להו גברי דא וסיים מסנה אוחמה ולא ראה מחוטה, התחילת בגלימתה. הכוונה היא, עד שככה הוא ראה בן אדם, לובש נעליים שחורות, שבזמנם נעליים שחורות לא היו לובשים יהודים, היו לובשים רק גויים. היום רק הדוסים לובשים נעליים שחורות, אבל לא היו לובשים רק גויים, היו לובשים, חוץ מזה, לא היה לו ציצית בטליתו. אמר לי, אומר לי, עליה הנביא, היי, אותו בן אדם הזה שבלי ציצית בטליתו ועם נעליים שחורות כמו הגויים, בר על מדעתי הוא בן עולם הבא. אומר, הבח גורס כאן, קרא אלה ולא עתה לגבי. הוא קרא לו ולא הגיע אליו. רעת בטרי, הלך אחריו, אמר לי, מה עובדך? מה אתה עושה? מה מעשיך שאתה כזה בן אדם גדול? אמר לי, זיל העידנה וטלה מחר, לך עכשיו, תבוא מחר, עכשיו אין לי זמן בשבילך. למחר אמר לי, מה העובדך? למחר הוא אמר לו, תגיד לי, מה מעשיך שאליהו הנביא אומר עליך שאתה בן עולם הבא? אמר לי, זנדוקה אנה, זנדוקה זה הכוונה, אני שומר בבית האסורים. ואסרנה גברי לחוד ונשי לחוד. אני אוסר נשים בזמן, כנראה בית האסורים היחד אחד גדול, ונשים גברים מעובבים. אני דואג שנשים יהיו בצד אחד וגברים יהיו בצד שני. ורמין פוריה בין הני להני, ואני שם את המיטה שלי בין להם, כדי שלא יהיה בלגן בפנים. כי היכי דלא ליתי לידי איסור, כדי שלא יבוא לידי איסור. כי חזינה בת ישראל דיה בנכרים על העיני הוא, שאני ראיתי בת ישראל שהגיעה לכלא, ושומרי בית האסורים, הבעלים של בית האסורים, שמו עליה עין. מסרנה נפשי ומצילנה לה. אני מוסר נפש כדי להציל אותה, כדי שלא יתאמו אותה. אומרת הגמרא, יום אחד הבת נערה מורסה גבן, דיאבו בנוכרים עיניו. הכוונה הייתה נערה מורסה, שהגיעה לכלא, מחמד איזשהו סיבה, והנוכרים שמו בעיניים. שקלי דורדאי ידחמרי, לקחתי שמרים של יין, שיש להם צבע אדום, ושדאי לה בשיפולה, זרקתי לזה בקצה של הסמלה, ואמרת להסתנה, אמרת לה שהיא דרך נשים לה, דיינו שהיא נידה. זאת אומרת, בזמנם הגויים היו מקפידים גם כן על דברים כאלה. אומרת הגמרא, אמר למה אתה עמדת לחוטה? למה אין לך חוטים של ציצית? וחוץ מזה, ורמית מסנה אוחמה, וגם חוץ מזה אתה לובש נעליים שחורות, אמר לה, עיילינה ונפיקנה בין הנוכרים, כי כדלא לתעוד יהודה ינה, אני מסתובב, יוצא ונכנס בין גויים, כדי שלא ידעו שאני יהודי. כי הווה גזרי גזרת, כשהם גוזרים גזרות על עם ישראל, אני הרי מעורבב עם ההי סוסייטי שם, הם לא יודעים שאני יהודי, כשהם גוזרים גזרה, מודדנו לרבנן, ובא ורחמו מבט לגזרתיו. אני מודיע לתלמידי חכמים, ומה הם עושים? מתפללים. זאת אומרת, דבר ראשון מה צריך לעשות זה להתפלל. ומה היא טעמה כי אמינה לך, אנא, מה היא עובדך? ואמר לי זילה, ידבטה למחר. למה כשאני אתמול, כשאלתי אותך מה העובדך, אמרת לי, אין לי זמן בשבילך היום, תבוא מחר. אמר לי, אומר לבא, אישה, אתה גזר גזרת.
הכוונה באותו זמן כבר קלטתי ששר גזירה על עם ישראל. ואמינה, אמרתי, בריש עזית וישמעו לי לרבנן. בהתחלה אני אלך וישמיע לרבנן, דליבאי רחמי עלה, דמילתא, שקודם כל יבקשו הרחמים על הדבר הזה. עד אחי ואחי, אז זאת אומרת, דמילתא, עד נקודה. אומרת, כמה עד אחי ואחי, עד הוא הנטרי. הכוונה בינתיים, עד שהוא גמר לדבר עם אותו בן אדם, שעם נעליים שחורות ובלי ציצית, אז הגיעו עוד שתי אנשים לשוק הדבלה. אומרת הגמרא, אתי אמר לי, הגיע אל הנביא ואמר לו, הנחנה מבני על מה דעתו, גם הם בני עולם הבא. אומרת הגמרא, דבר על מה דעתי נינו. אז לגבי אמר לו, מה עבדייכו? שאל אותם, מה אתם עושים בחיים? אמר לו, אין שבדו כענן. דבר ראשון, ולבין שיניים מחלב, אנחנו אנשים שמחים. מבטחין אין עציב, מסמכים אנשים עצובים, לא שמלגלגים על אנשים. אין עמי, אותו יותר טוב מזה, כי חזינן ביתרי דאית לאו טיגרה בעדיו, שאני רואה שתי אנשים שעושים מלחמה בינה לבין עצמם רבים, אומרת הגמרא, תרחינן ועבדינן ושלמה, אני תורך וגורם להם שיעשו שלום ביניהם. אז לכן האנשים האלה בני עולם הבא, וכמו שאמרנו מקודם, מה זה בן עולם הבא? מרגיש נוח שם בעולם הבא. אומרת המשנה, ראינו במשנה על אלו מטרים בכל מקום. עכשיו אנחנו דיברנו במשנה על מקומות שמטרים בכל מקום, הכוונה כי זה מחלה הלכת, זה הכוונה, זה מגפה מהלכת. ממשיכה לגמרא, אומרת הגמרא, ובוא נראה, תנו רבנה עלינו מטרים בכל מקום, על השידפון ועל הירקון. שידפון, כמו שאנחנו אמרנו, זה מחלה שנתפסת בתבואה, ועל הירקון, ירקון זה מחלה שנתפסת בבני אדם, בכלשהו. הרבה וחסיל, אפילו לא נרבה יוצא לכנף אחד, מטרים עליו, אז הכוונה היא כזאת, הרבה וחסיל, אפילו אם לא נראה, אפילו הרבה אחד או חסיל אחד, זה סוג של grasshoppers, איך אומרים לזה? סוג של חגבים. אומרת הגמרא, מטרים עליהם. ממשיכה עליה, ראינו במשנה ואומרת על חיה, תנו רבנן, חיה רעה שאמרו, עכשיו ככה, כשרואים חיה רעה שמגיעה, אז מטרים עליה. מה זה חיה רעה? בן אדם הגיע לג'ונגל וטרף אותו אריה, מטרים על זה? מה זה? מה הסתובבת בג'ונגל? נכנסת לכלוב של האריה בגן החיות, מה נחשבת? צריכים לדעת דבר כזה, מטרים על דבר שאתה רואה שיש גזירה משמיים. מה הגזירה ואיפה זה מתבטא, זה כאן הגמרא אומרת. תנו רבנן, חיה רעה שאמרו בזמן שהיא משולחת מטרים עליה, אלא משולחת אין מטרים עליה. דבר ראשון הגמרא אומרת, אם היא משולחת הכוונה איזה גזירה משמיים, מטרים עליה. אבל אם זה לא גזירה משמיים, לא מטרים עליה. שואלת הגמרא מיד, איזו היא משולחת ואיזו שונה משולחת, מאיפה אתה יודע אם זה גזירה משמיים או לא גזירה משמיים? אומרת הגמרא, נראית בעיר משולחת, בשדה אינה משולחת. אם רואים חיה רעה בעיר, אז זה נקרא משולח, כי חיה רעה לא צריכה להיות בעיר. אבל אם אותה רואים אותה בשדה, זה לא נקרא משולחת. עד כאן, שלב ראשון. אף על פי שרואים חזירי בר בחיפה. אומרת, ממשיכה על הברייתא ואומרת, ביום משולחת. אם רואים אותה ביום, ולכאורה זה מחוץ לעיר, כמו שנראה לכמן, אז זה נקרא משולחת, כי ביום היא לא צריכה, היא צריכה להתחבות בבני אדם. בלילה אינה משולחת. ואז הגמרא אומרת, ראתה שני בני אדם ורצת אחריהם, משולחת. אם ראתה שתי אנשים ורדפה אחריהם, אז היא משולחת, כי על שתי אנשים בדרך כלל היא לא רודפת אחריהם. אומרת הגמרא, נחבט מפניהם אינה משולחת. אבל אם היא מתחבט מפניהם, אינה משולחת. מה הדינים היא עומדת? לכאורה סתירה בין הרי של הסיפה, נראה לכמל בגמרא את זה. אומרת הגמרא, טרפה שני בני אדם ואכלה אחד מהם, משולחת. היא טרפה שתי בני אדם, ואחד מהם היא אכלה. זה ודאי משולחת, למה? שאם זה, היא הייתה עושה את זה, יש היא רעבה. מה שהיא טורפת, היא אוכלת, כל השני, שיברח. אבל אכלה שניהם אינה משולחת. למה? כי הייתה רעבה. ומדובר שזה היה בשדה. כי אם זה היה בעיר, זה כבר גזרה ממילא. עלתה לגג ונטלה תינוק מהריסה משולחת. אבל אם היא עלתה לגג ונטלה תינוק מהריסה משולחת, ולאחר לכמה לגמרא דשאל, אני לא מבין, אמרת נכנסה לעיר היא משולחת כבר. אז כל שכן אם היא עלתה לגג ונטלה ולקחה... מה? בלילה. לא, בלילה גם בעיר היא לא צריכה לי... טוב, אוקיי, בסדר, הגמרא מסבירה. אומרת הגמרא היא גוף הקשה, אמרת נראתה בעיר משולחת לא שנה ביום לא שנה בלילה. בהתחלה אמרת נראתה בעיר משולחת, הכוונה נראתה בעיר לא ביום ולא בלילה. ועדר אמרת ביום משולחת בלילה לא משולחת, ואז אתה אומר יש הבדל בין היום ובין הלילה, וזה ודאי אפשר להגיד בשדה, כי בשדה היא בלילה נמצאת שם, הכוונה בג'ונגל שלה. אומרת הגמרא לא קשה, אחי כמה נראתה בעיר ביום משולחת, בעיר בלילה אינה משולחת, הנה בשדה אפילו ביום אינה משולחת. הכוונה היא כזאת, מה שאנחנו נקרא בעיר, אז תלוי בין ביום לבין בלילה, בשדה בין ביום לבין בלילה זה לא משולחת. ממשיכה על הגמרא ואומרת, אני מדלג על הסוגריים העגולות, ראתה שני בני אדם ורצתה אחריהן משולחת. אם היא רצה אחרי שני בני אדם משולחת, תדקדק ותאמר, העומדת אינה משולחת. אבל אם היא ראתה שני בני אדם ונעמדה ולא הסתכלה, אז זה לא משולחת. ממשיכה על הגמרא בו והדר, אמרת ואחר זה אמרת, נחבט מפניהם אינה משולחת. העומדת משולחת. אם היא מתחבא מהם,
אז היא לא משולחת. אבל אם היא עומדת ומסתכלת עליהם בחוצפה, אז היא נקראת משולחת, כי זה לא אמור להיות בצורה כזאת. אז אתה רואה, זה גזרה משמיים, תחליט. עומדת, האם זה נקרא משולחת או לא. כי אם אתה אומר דווקא אם רצפה אחרי משולחת, משמע שאם עומדת, היא לא משולחת. ואם אתה אומר דווקא אם מתחבאת, היא לא משולחת, משמע אם עומדת, כן משולחת. מובן? אומרת הגמרא, לא קשה, כאן בשדה הסמוכה לאגם, כאן בשדה שאינה סמוכה לאגם, הכוונה היא כזאת. בשדה שסמוכה לאגם, אז אם היא עומדת היא לא משולחת, למה? כי היא רגועה, היא יכולה לברוח תמיד הביתה. אז רק אם היא רודפת אחרי היא משולחת. אבל אם שדה שאינו סמוכה לאגם, גם אם באמת מסתכלת עליך, היא נקראת משולחת, כי בדרך הטבע היא צריכה להפחד להיות אותה, כי היא לא קרובה לבית שלה. שזה אגם. אגם זה הכוונה, זה מקום של משטח של עשבים, זה כמו סוואנה כזה, מה שנקרא. סוואנה. אומרת הגמרא, טרפה שתי בני אדם כאחד, ואכלה אחד מהם משולחת. שניים אינה משולחת. הכוונה, אם היא טרפה שתי בני אדם ואכלה אחד מהם, אז היא משולחת. אבל אם אכלה שתיהם, אז כנראה הייתה רעבה, לא משולחת. אומרת הגמרא, ואמרת אפילו רצתה. אמרת, מה אתה אומר טרפה בני אדם, שתי בני אדם משולחת? אמרת, רצה אחרי שתי בני אדם, אז גם נקרא משולחת. כל שכן אם טרפה שתיים, אז מה אתה רוצה? אם טרפה שתיים ואכלה שתיהם, אז גם כן זה משולחת. אמר פאפה, קיטניה היא באגמה. אומר הפאפה, תלוי מה מדובר שם. מה שאנחנו אמרנו שאכלה, אבל אם היא רצה לפני אחריהם, זה לא נקרא משולחת, זה דווקא באגם. כי באגם זה הבית שלה, אז היא רודפת אחריהם, זה לא משולחת. רק אם היא טרפה אותם ואכלה את שתיהם, ואכלה אחד והשאירה אחד, זה נקרא משולחת. אבל בעיר, עצם העובדה שהיא רצפה אחריהם, זה כבר משולחת. אומרת הגמרא הגופה, עלתה לגג ונטלה תינוק מהריסה משולחת. הרי אנחנו אמרנו שאם עלתה לגג ונטלה תינוק מהריסה משולחת, שאת הגמרא פשיטה. מה הפשיטה שבדבר הזה? מסביר הזה רשי, שפשיטה שהרי אנחנו אמרנו מקודם, שעצם העובדה שהיא נראית בעיר, היא נראית משולחת. אומרת הגמרא, לא צריכה, אמר הפאפה, ככוכה דציידה. מסביר הזה רשי, יש כוכים של ציידים, הכוונה בקטות מסוימות שנמצאים באזור, של מקום שיש חיות ועופות, והכוך הזה נמצא כזה, הבקטה הזאת, ומעל הגג, שם היה את התינוק. היית אומר, שמה זה לא נקרא מקום של עיר, מקום בני אדם. ואם ילתה על הגג ותפסה תינוק ואכלה אותו, זה טבע. זה ככה צריך להיות, כמה שמעלן, עצם העובדה שזה מבנה, שגרים שם בני אדם, והיא עשתה את זה, זה משולחת. אנחנו אמרנו שגם כן על החרב אנחנו מטריעים. אומרת הגמרא תנו רבנן חרב שאמרו, אינו צריך לומר חרב שאינו של שלום, אלא אפילו חרב של שלום. הכוונה היא כזאת, מה זה חרב? חרב שאינו של שלום זה הכוונה חרב שמגיעים ללחם נגדך. אבל חרב של שלום, הכוונה היא כזאת. ארצות הברית אומרת לישראל, תנו לי לעבור דרכך כדי לתקוף את ירדן. עוברת דרכך. זה גם כן חרב. זה לא דבר טוב שחרב עובר בארצך. ונראה לכמובן שכל מקום שנאמר בחרב לא תעבור בארצך, זה הכוונה היא אפילו חרב של שלום. אבל זה חרב, כשחרב עובר לידך, אפילו חרב של שלום, זה גזרה לא טובה עלינו, וצריכים לצעוק ולהתריע על הדבר הזה. אומרת הגמרא שאין לך חרב של שלום יותר מפרעון נכו. אבי 52 מפציץ מעל ישראל, זה לא טוב. זה לא טוב, נכון. אומרת הגמרא שאין לך חרב של שלום יותר מפרעון נכו, ואף על פי כן נכשל בו המלך יאשיהו. פרעה נכו רצה לעבור לארץ ישראל, אני חושב להילחם נגד אשור, אני חושב, או משהו כזה. כן, ויאשיהו, הוא אמר לו, עד כאן תחום שבת. אומרת הגמרא שנאמר כתוב ככה, וישלח אליו מלאכים לאמור. יאשיהו יצא למלך פרעה נכו, אמר לו, עד כאן אדוני, אתה לא עובר פה. וישלח עליו מלאכים לאמור, פרעה נכו שלח עליו מלאכים ואמר לו ככה, מה לי ולך מלך יהודה? לא עליך אתה היום, כי אל בית מלחמתי. ואלוהים אמר לי ועלני, חדה לך מאלוהים אשר עימי ועל אשחיתך. אמר לו, תקשיב יאשיהו, אני לא רוצה לתקוף אותך, אני בכלל עובר למלחמה אחרת. רק מה, תיזהר ממני, כי יש לי אלוהים איתי ביחד, יענו, העבודה זרה שלי נמצא איתי ביחד, אז דרבלק, אם אתה תפריע לי, אני אמחוק גם אותך בדרך. אמרת הגמרא, מהי אלוהים אשר עימי? אמר רבי יהודה אמר רב, זה עבודה זרה. אמרת הגמרא, מה זה אלוהים אשר עימי? זה הכוונה, זה הוא אמר שהעבודה זרה שנמצא איתי ביחד, תיזהר. אמרת הגמרא, אמר יאשיהו, הואיל וכבטח בעבודה זרה, יכין לו. הייתי בטוח, מכיוון שהוא בטח בעבודה זרה, סיבת שאני יכול עליו. אבל הוא טעה בשיקול דעת, כמו שנראה לכמן. אמרת הגמרא, ממשיכה לגמרא מאוד, ויורי היורים למלך יאשיהו. הכוונה היורים, מלך יאשיהו יצא למלחמה נגד פרעה נכו, והוא טיפל בנו כמו שצריך. וכתוב, ויורו היורים למלך יאשיהו, ויאמר המלך לעבדה, אבירוני כי החלטי מאוד. אומרת הגמרא, אבירו, תוציאו אותו מכאן כי החלטי מאוד. שואלת הגמרא, מהי כי החלטי מאוד? אמר רב יהודה, אמר רב מלמד שעשו כל גופו ככברה. הכוונה, הפכו אותו למסננת מרוב שהיריות שירו עליו. אתה רואה, המלכים היוצאים למלחמה ויוצאים ראשונים גם כן.
אמר שמו בנחמני, אמר רבי יונתן, אני חושב, כן? אמר רבי יונתן, כן. מפני מה נענש יושיהו? מפני שהיה לו להימלך בירמיהו ולא נמלך. למה הוא נענש? סליחה, כל הכבוד לו, הוא בא, קידוש השם, הוא רצה עכשיו להילחם. מה אתה, תגיד לי, יש לך עבודה זרה פה, אנחנו נטפל בך. חביבי, אתה רוצה לעשות משהו? לא נותי שיקול דעת שלך. תעשה שיקול דעת של ירמיהו. אומרת הגמרא, מה ידרש? מה הוא דרש? כתוב ככה. יושיהו, היה לו דור שהיו יחסית טובים, לא דור של חזקיה המלך, אבל דור שהיו טובים. אומרת הגמרא, כתוב בדש, כתוב, וחרב לא תעבור בארצכם. אז כתוב בחומש דברים, ונתתי, בסליחה, בויקח וו, כתוב, ונתתי שלום בארץ, ושחטה והם מחריד, והשבתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. שואלת הגמרא, מה היא חרב? הנה, מה חרב שאינה של שלום? והכתיב ונתתי שלום בארץ. אם תרצה להגיד איזה חרב של מלחמה, רק כתוב בדיוק לפני לכם ונתתי שלום בארץ. אז ודאי לא מדובר כאן לגבי חרב של מלחמה. אלא אפילו של שלום. אומרת הגמרא, אלא אפילו חרב של שלום. זאת אומרת שהברכה הזאת, אם אנחנו נשמע בכל הקדוש ברוך הוא, אפילו חרב של שלום לא תעבור בארצכם. שהיה מה אנחנו מצב טוב, אנחנו אנשים טובים, כל התיק שלנו מלא מצוות, אנחנו מלאים מצוות כרימון. אז אם כן, אנחנו לא ניתן לה אפילו חרב של שלום לעבור בארצנו. והוא לא יודע שאין דורו דומה יפה, מה? הדור שלו לא היה מתאים. לא היה מתאים, והוא לא יודע שאין דורו דומה יפה. הדור שלו לא היה זכאי לדבר הזה, יכול להיות שהוא כן היה זכאי, אבל הדור שלו לא היה זכאי. אומרת הגמרא, כי אבי ניחא נפשי, כשהוא עמד להיפטר מן העולם, חזה ירמיהו שפתי דקה מרחשן. הוא ראה אז ירמיהו שהשפתיים שלו מרחשות, אמר שמא חס ושלום מילתא דלא מהגנא אמר. אגב צערי, יכול להיות שעכשיו לקראת מיתתו הוא יגיד דברים שלא לעניין, אגב צערו, ששמע, אני באתי למען קידוש השם, והנה ככה הקדוש ברוך הוא עושה לי, גחין ושעמדק המצדיק עליה דינה הנפשי, והוא גחן, והוא שמע שהוא מצדיק עליו את הדין שהוא צריך למות, אמר צדיק הוא השם, כי פי ומריתי שימוזות כל העמים שראו מחוביי. פתח עליה איש האתה רוח אפינו משיח השם, משיח השם זה הכוונה, זה נציג של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, זה בן אדם שדבוק בקדוש ברוך הוא אפילו בצרתו, כי מה זה משיח? יושב בשערי רומי ומחליף פצעים, אז אפילו בצרתו הוא חלק אלוקה ממעל. ראינו במשנה מעשה וירדו זקנים מירושלים להריהם, למה? על שנראה כמלוא פיתנו, נכון? מה היה בגמרא שם? שירדו זקנים מירושלים וגזרו תנית, שנראה כמלוא פיתנו שידפון באשקלון. שידפון, הכוונה היא קצת, כמו פיתנו, כמו שהגמרא לכמה תסביר מה זה, איזה כמות גדולה, זאת אומרת קטנה או עוד יותר קטנה. אומרת הגמרא, בא אלו, כמלוא פיתנו, תבועה או דילמה כמלוא פיתנו פת. הכוונה היא כזאת, כשאני אומר כמלוא פיתנו, הכוונה, כשאם אני ממלא את התנור תבואה, אז מלמטה עד למעלה, מגיע עד פיתנור. או כשאני אומר, כי אם לא פיתנור פת, הכוונה היא שמדביקים פת על התנור, זה הרבה פחות, כי תבואה מתמלא הכל, ואת הפת מתמלאים רק בצדדים. תשמע, כי אם לא פיתנור, כי אם לא פיתנור, הכוונה, אנחנו ראינו שכתוב כי אם לא פיתנור, ועדיין תיבא אלך כי כיסוי עד התנורה. אז סליחה, היא באה אלו, כי אם לא תנור תבואה, כי דמלה כי אם לא תנור פת, אבל את הגמרא, תשמע, כי אם לא פיתנור, ועדיין תיבא אלך כי כיסוי עד התנורה. או דילמה קידרה דריפתה, הכוונה האם כמו הכיסוי של התנור, הכוונה בחלק העליון, או כמו דרה דריפתה, הכוונה היא כמו שורות של לחמים, או ששמים אותה מסביב, רש"י אומר, או ששמים את זה מלמטה למעלה. אבל ברעיון, את השורה שמגיעה לפי של התנור, אומרת הגמרא, קידרה דריפתה דאר ללפומה, זה תנור, אומרת הגמרא, תיקו, אין הכי נמי, נשארנו בשאלה, ואנחנו לא יודעים מה זה כמלוא פיתנור. ועוד גזרו תענית שאכלו זאבים שני תינוקות בירושלים. אמרו לה משום רבי שמעון בן יהוצדק, מעשהו בלעו זאבים שני תינוקות והקיאום דרך בית הרי. הכוונה הם בלעו את התינוקות והוציאו אותם מהצד האחורי. ובא מעשה לפני חכמים ותיארו את הבשר ותימאו את העצמות. ואני להסביר את זה ככה. הבשר של התינוקות שמתו, של אדם, בשר אדם שמת, ומתמת ומת מת. תומת מת זה אבי אבות אוטומה כמו שאנחנו אמרנו. בשר של מת, כשעבר במערכת העיכול של הזאב ויצא החוצה, זה כבר פירשה באלמה, זה כבר לא בשר, אז הוא לא מתמת טומאת אוכלים. אבל העצמות לא מתעכלים, מכיוון שלא יתעכלו, אז על העצמות כן גזרו טומאה עליהם, יש להם טומאה, אבל על הבשר אין טומאה עליהם. טומאה של אבי אבות הטומאה? מה? טומאה של אבי אבות הטומאה? זה אבי אבות הטומאה, כן, כן, ודאי. ממשיכה על הגמרא ואומרת, על אילו מתריעים בשבת, והגמרא מסביר, מספר את סיפור. תנו רבנן, עיר שכופה נוחרים או נהר, ואחד ספינה מתערפת בים, ואחד יחיד שנרדף מפני נוחרים, או שעיר שכופה נוחרים שרוצים לתקוף את העיר, או נהר, ואחד ספינה שמתערפת בים, ואחד יחיד שנרדף מפני נוחרים, או מפני ליסטים, שמפני גנבים, ומפני רוח רעה, מה זה רוח השט שמנסה להידבק אליו, כך אומר רש"י הקדוש, על כולם, דיבוק, על כולם, מי זה, הפנחס? על כולם רשאי, יחיד רשאי לסגף את עצמו בתענית. תלחת בסופי.
על כולם יחיד רשאי לסגף את עצמו בתענית. מה הכוונה? יחיד יכול לסגף את עצמו בתענית בשביל להציל אנשים אחרים. לא מדובר כאן לגבי שבת, כמו שראינו במשנה. רבי יוסי אומר, אין היחיד רשאי לסגף את עצמו בתענית. למה? שם יצטרך לבריאות, ולבריאות מהחמות עליו, כי יגידו, תשמע, מה אתה הולך, מרעיף את עצמך, אין לך כוח, עכשיו אני צריך, אתה לא יכול, אין לך כוח לעבוד, ואז אני צריך לעזור לך להתפרנס? לכו לצבא, אתה יודע, כל ה... את התשובות הסטנדרטיות שאומרו את זה לכולם, בלי שם קשר. אנשים לא קולטים, בן אדם התענה, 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 מה אתה רוצה ממני? היו התענית, אז אל תאכל מחר, גם כן. אמר רבי דאמר, מה הייתה מדרה בזה דרכתי, ויהיה נם לנפש חיה, נשמה שנתתי בו אחיה. נפש חיה, כוונה תחיה את הנפש שלך. אומרת הגמרא, שיהיו מונתים לי, אומר, אף על הדבר, ולא הסכימו איתו חכמים. אומרת הגמרא, באו לו, לא הודו לו חכמים בשבת, אבל בכל הודו לו. הכוונה היא כזאת, מה ששמונתים לי, אומר, אף על הדבר, שהיו מטרים, והמשנה מדברת בשבת, אבל האם לא הודו לו חכמים שבשבת לא מטרים על הדבר, אבל ביום חול כן מטרים על הדבר. או שעודים מה, לא הודו לו כלל, דהיינו שהדבר בכלל לא מטרים. תשמע, אומרת הגמרא, דתנא מטרים על הדבר בשבת, ואין צריך לומר בחול, זה בעצם שמונתים לי. חנן בן פיתום, תלמידו של רבי עקיבא, משום רבי עקיבא אמר, אין מטרים על הדבר, כל עיקר. מה הכוונה? אין מטרים על הדבר, כל עיקר בכלל. כי זה אפילו בכל, כי זה גזרה. גזרה, והגזרה כזאת, אי אפשר, ככה, חכמים שחולקים עליו. אומרת הגמרא, ראינו על כל צרה שלא תבוא על הציבור, אותנו רבנן, כל צרה שלא תבוא על הציבור, מטרים עליה חוץ מרוב גשמים. הכוונה שיש גשמים בשפע, אז לא מתלוננים, שמתשתשים הדרכים, אתה יודע, אתה מתעצבן, יש לך בוץ והכל, אבל זה לא מדובר כאן לגבי גשמים שמקלקלים את התבואה, שזה ודאי שאנחנו אומרים שזה כבר סוג של כללה. אומרת הגמרא ואמר רבי יוחנן, אומרת הגמרא, מה איתה? אמר רבי יוחנן, לפי שאין מתפללים הרוב הטובה, כשהקדוש ברוך הוא נותן לך עודף טוב, לא מתפללים יותר מדי. ואמר רבי יוחנן, מניע שהם מתפללים הרוב הטובה, שנאמר כתוב ככה, הביאו את כל המעשר אל בית האוצר. את בית האוצר, מה זה, איפה זה הפסוק הזה? זין, זין, זין. מלאכים. כן, כן, אבל הביאו את כל המעשר בית האוצר, ויהי תרע בביתי, וחנון אל הזבזות, אמר השם צבקות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, וירקות אליכם ברכה עד בלי די. שואלת הגמרא, מה עד בלי די? אמר רבי ברב יוד, עד שיבלו סיפתותיכם מלומר די. בעצם, כמה שתגיד די, אני לא מקשיב לך. זאת אומרת, מכאן אתה לומד לי שאל תגיד די, על רוב טובה, כי גם תגיד די, אני לא אקשיב לך. אומרת הגמרא, אמר רבי בר יהודה, ובגולה מטריעים עליה. בגולה הכוונה היא, בבבל היו כן מטריעים שיש עודף גשמים, גם אם זה רק היה גורם לאי נוחות ובוץ. למה? תניא נמי אחי, שבגולה, אומרת הגמרא, תניא נמי אחי, שנה שבגשמיה מרובים השם ישמר שולחים לאנשי מעמד, תנו עיניכם באחיך שבגולה. הכוונה אלה שבעירק, למה? בבבל, למה? שלא יהיו בתיהם כמו... במקום נמוך, אז הכל היה שוטף למטה. אומרת הגמרא, שאלו את רבי אלעזר, עדיכן גשמים יורדים והתפללו שלא ירדו. הכוונה היא כזאת, מתי אנחנו אומרים שיש לנו גשמים שיורדים ולהתפלל שלא ירדו? זאת אומרת, לא מדובר כאן שמקלקלים עוד הפעם, אבל מדובר כאן במקרה כזה שהם כבר יותר מדי מפרים. יש כבר כבישים בבני ברק ובתל אביב נהפכים להיות נערות, כמו שאתם יודעים את זה. אומרת הגמרא, אמר להם ככה, כדי שיעמוד אדם בקרן אפל וישכשך רגליו במים. הכוונה, קרן אפל זה מין סוג גבוה מאוד, והגיעו המים עד למעלה ששכשך רגליו במים. מסביר הזרשי במילים אחרות, לעולם אין מתפללים. אומרת הגמרא, בעתניה ידיו. אומרת הגמרא, ראינו ששכשך ידיו במים. אומרת הגמרא, ידיו כרגליו. הכוונה היא, אם הרגליים יכולים לשכשך במים, גם אם בן אדם מתכופף, גם היד משכשך במים. אומרת הגמרא, אמר רבא בר חנה לדידי חזי לקרן אפל, דקמה הוא תאיעה כי רכיב גמלה. תאיעה זה הכוונה סוחר ישמעאלי, בדואי בקיצור, שרוכב על גמל, ונקית רומח בידו, לוקח רומח בידו, ואז מתחזה עם ניבה. מה זה נחזה? הוא נראה כמו תולעת. זאת אומרת, קרן אפל כל כך רחוק, שראיתי אותו למטה כמו איזו תולעת קטנה. שזה היה הגמל, ויחד עם תייד, יחד עם הרומח. בוא נראה, נגיע עד ככה, עד דף כ"ג עמוד א'. אומרת הגמרא, תנו רבנן, ונתתי גשמיכם בעיתם. שחורה ולא צמאה. הכוונה שחורה ולא צמאה, סליחה, לא. לא שחורה ולא צמאה. לא שחורה, הכוונה היא, זה לא יותר מדי, שהמים תהיה שטויה יותר מדי, שמטשטשת את הארץ, ואז היא מקלקלת את הזרעים, ככה אני בדטוספות, ולא צמאה יותר מדי, שלא יהיה מעט גשם, אלא בינונית. שכל זמן שהגשמים מרובים, מטשטשים את הארץ, ואינה מוציאה פירות. דבר אחר, מה זה בעיתם? בעיתם הכוונה היא בזמנם. בעיתם בלילי רביעיות ובלילי שבתות. בליל רביעי וליל שבת, למה? שכן מצאנו בבית שמעון משטח, שירדו להם גשמים בלילי רביעיות ובלילי שבתות, עד שנעשו ככה, חיטים ככליות.
דיינו, הכוונה היית חושב להגיד לי, אם רק יורד בליל שבת ובליל רביעי, זה לא יספיק. למה? הוא אומר, תראה לך, בימי שמה משלת אחדו להם בלי רביעיות בלי שבתות, עד שנעשו חיטים ככליות. הכוונה כמו כליות של בן אדם. זה גודל של כליה. אמרת כמו שעורים כגרעיני זיתים, ועדשים כדינרי זהב. וצררו מהם לדוגמה, לקחו, אספו אותם להראות דוגמאות לעתיד לבוא, לדורות להודיע כמה החטא גורם, להגיד, תשמע, הגש הזה זה מספיק בשביל לעשות לנו פירות ענקיים, רק מה שקורה זה החטא גורם. שנאמר, עוונותיכם מיתו אלה וחטאתכם מנעו הטוב מכם. אומרת הגמרא, וכן מצאנו בימי הורדו שהיו עוסקים בבית מערת המקדש, והיורדים להם גשמים בלילה, הרי בימי הורדו הם היו עובדים בבית המקדש, כי הוא הרס את בית המקדש שעשה עזרא הסופר ובנה בית חדש. ועכשיו היו יורדים גשמים בלילה, למחר נשבו הרוח ונתפזרו האבים, וזרחה החמה ויצאו עם למלאכה וידעו שמלאכת שמיים בידיהם. זאת אומרת שאם משמיים עודדים אותך, לא נותנים לך הפרעות במשך היום, תדע לך, מלאכת שמיים בידיהם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. טוב, אנחנו נמצאים, אף שחכמים תקנו שבתענית היחיד אומר עלינו בתפילת 18 מכל מקום, אינו אומרו בכל הגימל תפילות, לעניין זה, חלוק דינו של היחיד לשליח ציבור כמו שבוא על העלן. דעת השולחן ערוך, שבתענית יחיד ובתעניות ציבור מקבלים עליהם, ובתעניות ציבור מקבלים עליהם, אין היחיד אומר עלינו אלא בתפילת המנחה. משום שאנו חוששים שמה יהיה צורך לאכול מחמת אונס, נמצא ששיקר, שאומר לתפילתו, ביום צום התענית הזה, זאת אומרת שאם אני אגיד ביום צום התענית הזה, בבוקר אני אגיד ביום צום התענית הזה, ובצהריים יהיה חייב לאכול, נגמר הסיפור. והעניין שם בשתה בראש שהביא בשם התז, שאם רוצה לומר עננו בתפילת שחרית, דלג את התיבות מיום צום תעניתנו, הרשות בידו, שבאופן זה אין חשש, נמצא שקרן. אולם כשיתענה התפילת המנחה ואומר עננו, שאף אם לאחר מכן יאמר, לא שיקר בתפילתו, שעל כל פנים יתענה עד חצות, אולם בארבע הצומות שתקנו חמים להתענות בהם. אומר היחיד, עננו בכל התפילות היום. הכוונה ארבע צומות הקבועים שלנו. עכשיו, ולעיני תפילת ערבית, אין בהערת את זיין, לדעת השולחן ערוך בתפילת ערבית שבליל התענית היחיד אומר עננו, שעה בגימל צומות רשאי לאכול בליל הצום, שבכל מקום שם התענית מתחיל מלילה התענית, אבל בזיין בתמוז, אתה יכול לאכול בלילה, גם בערבית תגיד עננו. אולם, אומרת הגמרא, ושאף אם לאחר מי שאמר עננו יאכל, אין שקרן במה שאמר ביום צום התענית זה, כיוון שיום זה יום תענית, מתקנת חכמים, מה אתה רוצה? אני יכול בתשעה באב לאכול ולהגיד ביום צום התענית הזה, למה? כי זה באמת יום צום תענית, לא בשבילי, בשביל כולם. והרמ"א כתב שהמנהג הוא שבכל התעניות אין אחד אומר עננו כי אם בתפילת המנחה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.